ערב טוב, זה כנס כשמו, כנס של ידידים. אני רואה פה כל אחד ואחד ידיד שלנו, וידיד לא צריך להסביר לו הרבה, הוא יודע למה הוא ידיד. באמת, אנחנו שליחים שלכם לפרוס את המטריה הזאת של זכות התורה על כל אחד ואחד. ברוך השם, רואים אברך שנכנס בגיל 20, לומד עם אברך בגיל 45. יש לנו אברכים שכבר 19 שנה במוסדות, שהם כבר רבנים ודיינים עם תעודה, ויש לנו אלה שרוצים להיות כמוהם, שהמכנה המשותף בין כולם זה התמדה. עם האור הזה, עם הכוח הזה, אנחנו גם כן מאירים על הקהילה כדי להגדיל משפחות כולם של בני תורה, משפחות של אהבת תורה, ומנסים להביא כל אחד ואחד מקטן ועד גדול ללמוד תורה. את המבוגרים, את הצעירים, את הילדים, את הנשים, דף יומי, שיעור יומי, הלכה יומית, אתנחתא לנשים, מתמידים, חרוצים, תהילים. להגביר את החיות הרוחנית בקהילה. האבא לומד, האמא לומדת, הבנים בישיבות. אז רבותיי, זה קהילה של בני תורה. אתם מחזיקים בנו, אתם מחזיקים בעצמכם. זכות גדולה שבאתם להפגין מפגן זה של ידידות, מפגן של ידידות לתורה. זה ידיד השם, ישכון לבית החלב. אני למד פה מעל 15 שנה, וברוך השם נהנה מכל רגע ללמוד פה. אני לומד בשיעור הדף היומי כבר כמעט 5 שנים, השיעור בראשות הרב שמעון קדוש, שאנחנו מאוד מאוד נהנים ללמוד את השיעור הזה, ואנחנו יודעים שכל יום שאנחנו לא נמצאים, אנחנו מצטערים שלא הגענו לשיעור. אני לומד בכולל כבר למעלה מ-18 שנים, זה כמו הבית השני שלי, הכולל הזה. למדנו פה הוראה, דיינות, היום אני גם משמש כדיין באחד מבתי הדין. הגענו לרב משה נידם, והצענו לו שיעור לנשים, כי ראינו שבאמת יוצא שיש שיעורים רק לגברים וגם לילדים, אבל מה עם הנשים? הן יושבות בבית ורוצות להתחזק. הוא אמר לנו, חבר'ה, פעם בשבועיים במוצאי שבת. ובסייעתא דשמיא מגיעות המון נשים. מרגישים כמו משפחה פה, כל האברכים, כמו אחים, כמו משפחה. וראש כולל ממש כמו אבא שדואג לילדים שלו, ויותר מזה, ראינו הרבה פעמים את המסירות שלו, שהוא עוזב את המשפחה, ומתמסר לדאגת האברכים, לדאגת הכולל. ברוך השם, יש פה התמדה, יש פה עמידה בזמנים, יש פה יראת שמיים, יש פה אווירה מאוד מאוד חזקה של לימוד, אני מאוד נהנה פה, ברוך השם. משכנות יוסף זה בשבילי המקום שאפשר לצמוח ולגדול תלמידי חכמים גדולים בתורה. בשבילי מוסדות משכנות יוסף זה מפעל חיים שמייצר לא רק אברכים, מייצר בני אדם, בעלי מידות, בעלי משפחות טובות. אין הפסקה בין התורה, כל הזמן ברוך השם. כן ירבו שיעורים כאלו. יש דיינים שיוצאים מפה, יש פה תלמידי חכמים מופלגים שיוצאים מפה. ברוך השם יש את החשק, יש את הרב שמאוד מדרבן בכל העניינים. ואני עד היום לא ראיתי מקום כזה פעיל כמו משכנות יוסף, מהבוקר ועד הלילה, עד השעות המאוחרות, שמתקיימים פה שיעורים באופן קבוע. כי המקום הזה זה לא רק בית כנסת ובית מדרש, זה כבר נהיה הבית של כולנו. לי קוראים יריב, אני מכולל החרוצים במשכנות יוסף. אני עזרתי לרב בכל הנושא של האירוע הזה, ולהקים את האירוע הזה, וכמתבונן מהצד, פגשתי את כולם כמעט. וזה היה מענה. ואני רוצה להגיד לכם שהמקום הזה, מלבד זה שהוא שוקק תורה, ראיתי אנשים שנתנו, מעבר לכסף, הם נתנו את עצמם. ניסו להביא כרטיסים מהדודים שלהם ומהאנשים שלהם, ואני חושב שזו משפחה אחת גדולה, זה משהו, אי אפשר להסביר את זה. אני הייתי בהרבה מקומות, אבל באמת, משפחה כזאת, כן, אתם, משפחה כזאת הרבה זמן לא ראיתי, ואני שמח להיות חלק מכם. אם יש מקום להשקיע את כספי התרומות, אני חושב שזה כאן. ברצוני להודות לכם, לכל האורחים שבאו וטרחו
לכבד אותנו בערב זה. מוסדות משכנות יוסף, 19 שנה בפעילות, אשר היא נותנת מלוא כוחה על מנת להגדיל תורה ולהאדירה. אתם השותפים, אתם המחזיקים, אתם בעלי בתים האמיתיים של המוסדות. אנחנו כולנו משפחה. ברצוני להודות לכם על כל העזרה, ושאתם תמשיכו לעזור לנו בעזרת השם, על מנת שנזכה לקדש שם שמיים ולהרבות תורה בישראל, ובזכות זה נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. הברכה שלכם היא כבר אצלכם. למה? משום שכשאתה מחזיק בתורה, אתה מוכיח שיש טעם לעבודה שלך, יש טעם לעסקים שלך. אתה לא רק בונה בתים, אתה לא רק אוכל כסף, אתה מחזיק בתלמידי חכמים. תדע לך, ברגע שקיבלת אישור מכולל משכנות יוסף שאתה מחזיק בו, אתה יכול להיות מאושר, אתה נמצא בעץ החיים. יהיה רצון שזכות הזו תעמוד לכם, תעמוד למשפחותיכם, למרות כל משאלת לבכם לטובה. אמן ואמן.